שלום, אני עומרי, והיום נלמד כיצד מחשבים נפח של תיבה. אז חלקכם כבר יודעים את הנוסחה, אבל אנחנו רוצים גם להבין כיצד הגיעו לנוסחה הזו. תחילה, כמו כל מדידה בגיאומטריה, עלינו לדעת מהו נפח ומהן המידות בהן אנחנו מודדים נפח. אז נפח זה הכמות שנכנסת בתוך גוף. נגיד הגוף הזה, אנחנו רוצים למלא אותו, הכמות שנכנסת בו זה נפח. ומה הכוונה לכמות? אז מיד נראה. נגדיר קודם מהי קוביית יחידה. אז קוביית יחידה זו קובייה שכל ממדיה הן 1 סנטימטרים. אומרים שהנפח של קובייה הזו הוא 1 סמ"ק. אוקיי. בעצם קובייה שכל הממדים שלה 1 סנטימטר, כמו הקובייה הזאת, נקראת קוביית יחידה. הנפח שלה הוא 1 סמ"ק. הנפח של תיבה הוא בעצם המספר של הקוביות, קוביות יחידה כמובן, שנכנסות לתוך התיבה. כעת נציג דרך לחישוב הנפח. יש לנו כאן קופסת קרח. הקופסה הזאת, הממדים של הקופסה הם 4 סנטימטר, 3 סנטימטר ו5 סנטימטר. נביא את הקופסה לכאן. אוקיי. אנחנו רוצים להכניס לקופסה קוביות קרח, כמובן כאלה, שכל כל הקוביות האלה, הממדים שלהן הם 1 סנטימטר. נתחיל למלא את הקופסה. נשים כאן קובייה קטנה, שהנפח שלה הוא 1 סמ"ק. עכשיו, אני רוצה למלא כאן את הרוחב. כדי למלא את הרוחב, כמה קוביות אתם חושבים שאני אצטרך? יש לנו 1, 2, 3. אתם רואים, נכנסו לנו בדיוק 4 קוביות. למה 4 קוביות? כי הרוחב שלי כאן הוא 4. אוקיי. אז אנחנו רוצים למלא את הבסיס קודם של הקופסה, ואנחנו רואים שהרוחב הוא 4, נכנסו 4 קוביות. כעת ניתן לראות שלא מילינו את כל הבסיס. אנחנו צריכים למלא גם את האורך שלו. עכשיו, אם אני אקח כאלה שורות, שיש בכל שורה 4 קוביות, כמה שורות כאלה ייכנסו? בדיוק 3, מפני שהאורך של הבסיס כאן הוא 3. אז בואו ניקח כבר שורות כאלה מוכנות, ונתחיל למלא. שורה ראשונה, שורה שנייה שורה שלישית, מצוין, בדיוק נכנס. אוקיי, עכשיו כדי למלא סופית את התיבה, כמה תבניות כאלה שיצרתי כאן על 3 על 4 אנחנו נצטרך? בדיוק 5, מפני שהגובה של התיבה הוא 5 סנטימטר. אז בואו ניקח תיבות כאלה, תבניות כאלה מוכנות, ונתחיל למלא. 1, 2, 3, 4 ואחד אחרון. 5, מצוין, נכנס לי, אני רואה בדיוק. אוקיי, אז עכשיו כשהתיבה מלאה, אנחנו יכולים להציג את הדרך שבה אנחנו חישבנו את הנפח של התיבה. בעצם
רק רגע. אוקיי. לבסיס נכנסו 3/4 קוביות, כלומר 3 קוביות לאורך ו4 קוביות לרוחב. לבסיס נכנסו 3/4 קוביות קרח. בעצם 3 קוביות לאורך, 4 קוביות לרוחב, סך הכל 12. ולכל התיבה נכנסו 5 תבניות של 12 קוביות. כלומר, כפלנו את זה ב5, 12 כפול 5 נותן לנו 60 סמ"ק. שהם בעצם 60 קוביות קרח. אם אנחנו רוצים להציג את הנוסחה, אז בעצם עשינו 3 כפול 4 כפול 5, שזה אורך, כפול רוחב, כפול גובה. לפעמים מציגים את החישוב הזה בדרך שונה. 3/4/5, אומרים השטח של הבסיס, כפול הגובה. כעת, כשאנחנו יודעים לחשב את הנפח של קובייה, יש לנו כאן מספר תרגילים. אוקיי. תרגיל הראשון, מה נפח תיבה שממדיה 3/7/5? אז נכין פה, נצייר תיבה. לא חייב להיות מדויק. 3, 7, 5. הנפח, מסמנים אותו, נהוג לסמן אותו באות V. זה בעצם אורך כפול רוחב כפול גובה. או שטח הבסיס כפול הגובה. יוצא 3 כפול 7 זה 21, כפול 5, 105 סמ"ק. אז זאת התשובה שלנו. הנפח הוא 105 סמ"ק. שאלה שנייה, מהו הגובה של תיבה שנפחה 240 סמ"ק, ואורך שניים ממקצועותיה הם 4 סנטימטר ו5 סנטימטר. אז בואו נצייר תיבה. שוב, זאת סקיצה, זה לא מדויק. יש לנו כאן 4 סנטימטר, 5 סנטימטר, ואני לא יודע מה הגובה. אוקיי, אני יודע ש4 כפול 5 כפול משהו שכרגע אני לא יודע מהו, אמור לתת לי סך הכל 240 סמ"ק. 4 כפול 5 זה 20. 20 כפול מה ייתן לי 240? 12. אז התשובה כאן היא 12 סנטימטר. ושאלה אחרונה, מה הם ממדי קובייה אשר הנפח שלה הוא 27 סמ"ק? קובייה אנחנו יודעים שכל מקצועותיה שווים, ולכן אם זה A זה A זה A, כלומר A כפול A כפול A צריך לתת לי סך הכל 27. איזה מספר כפול עצמו נותן לי 27 כאשר אני כופל את עצמו 3 פעמים? אז 1 כפול 1 כפול 1 לא טוב, זה 1. 2 כפול 2 כפול 2 לא טוב, זה 8. 3 כפול 3 כפול 3 מצוין, זה 27. כלומר A הוא 3. אז הממדים הם 3 על 3 על 3 סנטימטר. תודה שהקשבתם לי ובהצלחה.